מחר נלך לים. כתבה ריקי זקן. מחר נלך לים ונחייך אל השמיים, וכוכבים מן המים יחייכו אלינו בחזרה. מחר נחייך אל הגלים אשר מה בעומק הם לא מגלים, ואנו בין גלים השואלים. מחר נלך לים, נשב על החול החם, נצייר בחול, והגלים יבואו וימחקו את הכל, נחפור בור גדול. מחר נלך לים ונחפור שוב מההתחלה, הפעם נחפור תעלה, ויזרמו שם המים ונחייך אל השמיים. מחר נלך לים, נתפוס לנו שמש, נתפוס לנו גל וגלידה עם סוכריות מעל, והשמש בעיניים. מחר נלך לים ונחייך אל השמיים. כמו דג, כתבה ריקי זקן. יש לי בגד ים כחול מושלם, אקפוץ איתו לים, ובתוך המים אהיה אני כמו דג שוחה שתקן. בין אלמוגים צולל בין הגלים, אהיה כמו דג צבעוני וקטן, בין דגים אחרים השותקים כל הזמן. אהיה כמו דג אצלול עמוק ואצא על השמש, לספר לה ולצחוק, שרק דגים יודעים לשתוק. יש דגים בים, כתבה ריקי זקן. בים יש דגים, אפילו שלפעמים הם מתחבאים, לא תמיד הם מגיעים לרדודים. אפילו בלילה שיש חושך ולא רואים, בים יש דגים. לא תמיד הם מתגלים, לא תמיד מגלים הדגים לגלים שמתחשק להם לפחות רק בעומקים. כי רק שם יכולים הדגים לשקוע בשקט, לצלול עד לעומק ולהירדם. יש בים דגים, אפילו שלפעמים הם מסתתרים בין הסלעים, וגם אם שקעו בשנה מתוקה, ערבה וטובה, כשאתה בא מיד הם מתעוררים. אפילו שלא רואים, תמיד יש בים דגים.
הילד הרוקד, כתבה ריקי זקן. ילד בא לרקוד מול ים, לא אכפת לו שמסתכלים עליו כולם. ילד בא לרקוד מול ים, בשבילו היום יום דבש מתוק, ורק רוצה הוא לרקוד ולצחוק. אל הים נרד, נראה את הילד הרוקד. כיף לו ושמח, גם לבד, גם עם אורח. הילד חברותי, אך אינו רוצה לדבר. הוא הגיע היום רק לרקוד מול ים, ולא יותר. מדוזה, סגולה, כתבה ריקי זקן. בים שחור שוחה מדוזה, סגולה. גל בא, גל עבר, וראשה סחור סחור סחרחר. שוחה מדוזה סגולה עמוק בים השחור, ועולה צוחקת עגולה. ואני רוצה להתקרב, לגעת בה, להיות חבר. בחיוכיה עגולים, חבריה בין גלים. והעוקץ נשאר איתה, אף פעם לא עזב אותה. הוא שלה, של המדוזה, הסגולה. שוחה עמוק בים שחור ועולה. ואני חבר לה מרחוק כשהיא עולה וכשהיא צוללת עמוק. כשאני חופר, כתבה ריקי זקן. כשאני חופר בחול, אני רק חופר. לא מעניין אותי משהו אחר, כי אני חופר. חופר עם כף וכפותיים, חופר עמוק עד שמוצא מים. ואז אני חופר תעלות ובודק שכל הדלתות שחפרתי פתוחות. מחכה שיעברו שם המים, בינתיים מגניב מבט לים ולשמיים. בינתיים מוסיף חומה ושני ערים, וגם שם המים עוברים. כשאני חופר בחול, אני רק חופר, לא מעניין אותי משהו אחר, כי אני חופר. אם אתה רוצה, אתה יכול לבוא לחפור לידי, עד שבתוך התעלות ידך תפגוש את ידי.
לו הייתי תמנון. כתבה ריקי זקן. אני חולם להיות תמנון. מצויד בשמונה זרועות. אני חולם להיות מנון. יש לי ממשלה שכזאת. לתת חיבוק שמונת ידיים. גדול כל כך שאף אחד לא ישכח. הייתי חותר בים הפתוח, בשחיית חתירה, מנצח, בטוח. ובפאזל מרכיב שמונה חלקים בבת אחת. לו הייתי תמנון, היו לי שמונה זרועות, המנופפות לשלום. יש לי מין כזה חלום. הים השוכח. כתבה ריקי זקן. הים לא זוכר, הוא שוכח, תמיד הוא מגיע, הוא בורח. הים לא זוכר כלום, הים לא זוכר אף מילה, אז אתה יכול לשפוך לו מה על איתך ממילה. הים ישכח. כזה הוא הים, הוא שוכח, באים אליו כולם, מספרים על כאן, על שם. כזה הוא הים, הים יודע האם אתה עצוב או שמח, אתה מספר, אחר כך הוא שוכח. הים חבר טוב, הים יודע לשמור סוד. הים שומר על סודך, פשוט הים שוכח, מוחק כל מילה. ועל החול הנקי כותבים מהתחילה ממילא, הים ישכח. שיר לשמש. כתבה ריקי זקן. שלום לך שמש מתוקה, צהובה ומסמיקה. תראו כמה יפה היום השמש, ואני שמח. שלום לך שמש גדולה, רחבה ועגולה. תראו אותה, את השמש, תראו כמה היום היא עליזה, ואני שמח. שר שיר לשמש ביום קיץ זורח.
שאתה שמח. כתבה ריקי זקן. היום אתה שמח, וכלום לא יכול לשנות את זה. אתה חופשי לשבת על הדשא. ובן ירוק זורח, היום אתה שמח, וכלום לא יכול לשנות את זה. אף אם תבוא צירה להטיל יראה, והיא תראה כמה אתה מתוק, היא לא תעקוץ אף צירה את יומך. לא תהרוס. תראה, גם צירה יכולה להיות חברה, ועל העוקץ בבטן לשמור. תראה, כשאתה שמח, אתה יותר גיבור.